guys. בעצם כשהתחלנו לחשוב על הפעילות, חשבנו מה ניתן לעשות, והפתרון הראשון שרצינו לעשות זה לייצר תחושה של שוק באירופה, שוק קריסמס באירופה. ושוק קריסמס יש לו שלושה מרכיבים. דבר ראשון, אור, התאורה שאתם רואים מאחוריי, פרוסה על 700 מטר של מסלול, מסלול שיש אפשרות לריחוק חברתי, והוא מסלול חד סטרי, והוא מקסים ביופיו. הדבר השני הוא הסאונד, המוזיקה. יחד עם סימפונט ירושלים, הצלחנו להביא לכאן מספר יצירות קלאסיות וגם שקשורות לחג חנוכה, ואנחנו מאפשרים לכם ללכת בתוך הגן עם השלכת הקסומה הזאת ועם האורות האלה, תוך כדי שיש סאונד שמלווה אתכם לאורך כל הציר. והדבר האחרון זה האוכל. כמו באירופה, ריח ההרמונים, ריח סנגריה, שוקו חם, וכל הדברים שיכולים לגרום לכם לחוות חוויה של רגע אחד של שוק לחצי שעה, שעה, שעתיים. והפתעה קטנה שהוספנו בדרך, יש לנו כאן חמישה שחקנים שיפגשו אתכם לאורך הדרך, מקפטן חורף, דרך מלכת השלג ועוד הרבה אחרים, שיגרמו גם לילדים קצת לחוות את החוויה וגם לנו קצת ליהנות ולצחוק בתקופה מאוד מוזרה. עוצר נשימה. מרהיב. מרהיב. מומלץ בחום. מאוד נהנים, מקסים, יש פה אווירה ממש טובה, זה כיף שיש בזמן הקורונה גם מקום ללכת אליו ולטייל בו וקצת לצאת מהשגרה, וממש מומלץ. קצת לאכול, נכון? זה גם קצת לאכול, כן. אני זוכר את התקופה שהייתי מנצח את זה גם בראש העם.